תראו הלילה עם שני סיפורים. קודם הקדמה קטנה, אם אתם מצביעי ימין, תכינו תיק קטן ליד הדלת ומספר טלפון של עורך דין טוב שיהיה ליד. יכול להיות שאוטוטו ידפקו שוטרים על הדלת שלכם. תכף תשמעו מרזי ברקאי במה אתם בדיוק חשודים. אבל קודם, מני נפתלי, הוא ממשיך את מסע התהילה שלו. אמש, ברגע של צניעות מופגנת, הוא הזמין את ראש הממשלה נתניהו לאימות טלוויזיוני. כן, מני וביבי ראש בראש. אפילו בקרב תומכי ההפגנות נעו בחוסר נחת למקרא ההזמנה הזאת של נפתלי. חבר הכנסת מיקי רוזנטל סיכם את זה יפה. הוא כתב, בחורצ'יק, תרגיע, קצת צניעות לא תזיק. עדיף שתחשוב שאתה יותר קטן, כי אתה לא כזה גדול. כך רוזנטל על נפתלי. האיש שנטען כלפיו שהטריד מינית אישה וטרם הובהר איזה עבירות לכאורה ביצע כאב הבית במעון ראש הממשלה, הוא מהיום גם דמות חינוכית. הנה הבוקר, מני בא להשמיע את סיפורו בפני תלמידים בבית ספר זומר ברמת גן. אני התחלתי הרצאה ל-180 תלמידים, מכיתות ת' עד י"ב, בבית ספר ברמת גן. מאוד נהניתי בבית ספר, 180 תלמידים שמעו הרצאה, כמובן הרצאה טובה. כמובן שאמרתי להם שכדאי להיות לוחמים בצבא וכו' וכו'. אז תודה, מאוד נגע לליבי להגיע לבית ספר של תלמידים מכיתה ת' עד י"ב. תודה. ותודה למני. אז איך מגיע מני נפתלי להרצות בפני תלמידים? מדוע דווקא בבית הספר הזה? על הרבה שאלות ניסינו היום לקבל תשובות ולא ממש הצלחנו. מנהל תיכון זומר מסרב לשוחח איתנו, הוא מפנה אותנו לדוברות עיריית רמת גן, משם נמסר לנו. בית הספר זומר שם לעצמו כמטרה לחנך בוגרים מעורים, מעורבים ופעילים בחברה הישראלית, תוך מתן ביטוי למגוון דעות ועמדות. בכל שבוע מתקיים מפגש של כלל התיכון עם אישיות מעניינת שמעורה בנעשה בארץ ובעולם. בית הספר מארח דמויות מכל גווני העשייה והמחשבה, מתוך אמונה שמפגש של תיכוניסטים עם המגוון הקיים בחברה הישראלית רק יפרה אותם ואת תפיסת המציאות שלהם. לא נעשתה פנייה למשרד החינוך בדבר תיאום המפגש האמור. מני נפתלי מבטיח לנו בשיחת טלפון, הרצאות בקרב תלמידי בתי ספר נוספים יהיו ממש בקרוב. אבל פתחנו והבטחנו לכם עוד סיפור. ביום חמישי בתוכנית תיק תקשורת נערך מפגש פסגה. רזי ברקאי וגדעון לוי. מלחמת הטורים קראו לזה שם. במרכז הדיון המאמרים שפרסמו השניים בעיתון הארץ. רזי וגדעון, גדעון ורזי, בדקות ארוכות של יריות בתוך הנגמה של השמאל. יריות אמרנו? אם אתם מצביעי ימין לרזי, יש חשבון ישן לסגור איתכם, והאקדח מונח על השולחן. אני רוצה לסיים באיזשהו מכנה משותף בינינו. וואה. תשמע, אני לא סובל את הכתיבה שלו, ואני לא סובל את דעותיו. ההבדל הגדול בינו, אני מעריך שגדעון מתאב את נתניהו ומעריך מאוד את נחישותו, כמו שהימין... הוא כתב את זה. תאב בשעתו את יצחק רבין והעריך את נחישותו. גדעון, בשונה מהם, לא יקנה אקדח, אם יקנה אקדח לא ישתמש בו? לא ידע להשתמש בו. ואם ישתמש בו, יפספס. צריך להבין מי זה ההם הזה ומה זה ההם הרבים, אבל את זה כבר כתבת בתור שלך. אנחנו מחכים לסיבוב הבא, חברים. רזי ברקאי, גדעון לוי, תודה רבה שבאתם. כן, מחכים לסיבוב הבא, חברים. תודה רבה, חברים. שמעתם נכון, בשונה מהם, בימין, גדעון לוי לא יקנה אקדח. אז אם אתם מצביעי ימין, פתחנו והזהרנו, תכינו תיק ליד הדלת ומספר טלפון של עורך דין. הראיות המפלילות של רזי ברקאי נגדכם כבר שוגרו לחלל האוויר. וההסתה, ההסתה הזאת כולה על חשבונכם. הבמה, הטלוויזיה החינוכית, המשכורת מהרדיו הצבאי. איזה מזל שהשנאה, השנאה היא בחינם.